אחים יקרים, בעולם הזה יש כתרים. קורונה בספרדית זה כתר. אומרים שהנגיף הזה בתוך אדם בבדיקות נראה ככתר. אחים יקרים, פגמנו בכתר של המלך. השבת היא כתרו של מלכו של עולם. פרשת שבוע, ויקל משה את כל הדת בני ישראל, ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם. ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי שביעי לכם קודש, שבת, שבתון לאדוני, כל העושה בו מלאכה יומת. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. כליל תפארת בראשו נתת בעומדו לפניך על הר סיני. שני לוחות אבנים הוריד בידו, וכתוב בהם שמירת שבת. שבת זה כתר. הקדוש ברוך הוא עבד שישה ימים כביכול, ברא את עולמו, ובשביעי שבת. אתם לא מאמינים שאני שבתתי ממלאכה? אני אשבית את כל העולם כולו, אני אשבית. אני אראה לכם מי מסוגל להשבית פה הכל. סין הגדולה. רחובות הומי אדם, רבותיי, בסין יש פקק של בני אדם. אתם ראיתם פקק של מכוניות? שם הפקק של בני אדם. אין בסין דבר כזה במדרכה הזאת ללכת לשני הכיוונים. בסין, בצד הזה הולכים לצד הזה, מי שהולך לנגד הכיוון נדרס, שתבינו. זה מיליונים הולכים כמו זבובים, כמו נמלים. אין דבר כזה ללכת בכיוון הזה הפוך, אין. פעם מישהו שאל, ראה יהודי בסין, אמר, כמה אתם בארץ ישראל? אמר לו 6 מיליון. אמר לו, באיזה בית מלון אתם גרים? 6 מיליון? בסין זה בבניין. 1.5 מיליארד, אתם יודעים מה שזה? זה מטורף. והקדוש ברוך הוא סגר את המדינה הזאת, סגר עליהם המדבר. אז מישהו יכול להגיד לי היום, תשמע, אפשר לעשות מה שרוצים?